יום הכיפורים סגולה להסיר את כל המסכים מעל האדם, ובפרט מסכים מעל נשמת האדם, מחמת עוונותיו בכל השנה. יום הכיפורים זה יום מתנה לכפר על כל העוונות של האדם. פורים כפורים. למה זה דומה למילים האלה? פורים זה האור הכי גבוה בשנה שמגיע בשנה, זה פורים. ולכן יש בהם מצוות מיוחדות, כמו משלוח מנות, מתנות לאביונים, לשתות יין בסודה דלא ידע. יש בזה סודות עליונים בנושא הזה בכתבי הארי. ויום הכיפורים בא לכפר על העוונות, וזה יום מתנה מהקדוש ברוך הוא, מתנה גדולה. פעם בשנה ביום כזה. להסיר את המסך. מה זה ראשי תיבות מסך? מסך מתחיל באות מם, זה כמו מחילה, סמך סליחה, כף כפרה. מחילה, סליחה וכפרה. זה אומר שאם אנחנו מבקשים מחילה, מבקשים סליחה, ואנחנו צריכים להביא כפרה. כפרה זה כמו פדיון כפרות. אז זה אות סמך. סמך אותיות מסך. שאדם חי עד 120, סמך במילוי האות סמך זה גימטריה 120. סמך, האות סמך זה גימטריה 60. זאת אומרת, תמיד האדם צריך להיות בעבודת השם ממשכת ומתמדת. לעולם אין מצב שיש פינות. סמך זה עגול. תמיד יש עבודת השם יתברך. תמיד אנחנו עושים תשובה על תשובה, כמו שאומר רבנו נחמן מברסלב בן פייגה בליקוטי מאורן, שתמיד צריך תשובה על תשובה. תורה ו'. שאדם צריך לעשות תשובה על תשובתו. ובעזרת השם שכולם יזכו לעשות תשובה שלמה ולשנה טובה ומוצלחת.